תניה בדקה ו' אדר, בפרקים הקודמים אמר לנו אדמו"ר הזקן שלפעמים כדי להגיע לשמחה צריך לשבור את הנפש הבהמית. הבעיה היא שכששוברים את הנפש הבהמית מגיעים לעצבות או לפחות למרירות, וזה יכול להוריד את האדם. אז כאן אדמו"ר הזקן נותן לנו שיטה חדשה להגיע לשמחה, וזה על ידי להבין שהנפש הבהמית זה לא אני. אז יכול להיות שנראה לי שאני רעבה ואני עייפה ויש לי כוח או אין לי כוח, כל זה זה הנפש הבהמית, זה החיצוניות שלי, והאמת שלי זה הנפש האלוקית שנמצאת עמוק בפנים. הבעיה היא באמת שהיא נמצאת עמוק בפנים, היא לפעמים מתחבאת בצורה כל כך טובה שאנחנו צריכים פשוט לרחם עליה, לדעת שזה כמו איזה נסיכה שנמצאת בשבי ואנחנו צריכים להתאמץ ולהוציא אותה משם. אז איך מוציאים אותה? על ידי תורה ומצוות. כי תורה ומצוות הם מחוברים ישירות לקדוש ברוך הוא. וכשאנחנו לומדים תורה ומקיימים מצוות, אז ישירות הנפש האלוקית שלנו מתחברת לקדוש ברוך הוא ולא הנפש הבהמית.